כשאת מגיעה לבית חולים ללדת, את אורחת, את לקוחה, את חולה, מטופלת, כאילו. עכשיו, בבסיס אני אגיד, קודם כל, את לא מטופלת, את לא חולה בשום דבר, ואת לא, גם את מגיעה ללדת קיסרי, את סוף מגיעה לעבור הליך של לידה. כלומר, את לא חולה, תפו, את לא בניתוח להסרת ילד, גם לידה קיסרית היא לא ניתוח להסרת ילד מהגוף, כאילו חוויה גם פיזית, גם נפשית בכל מקרה. זה דבר ראשון. דבר שני, זה מורכב. עכשיו כן, את מגיעה לבית החולים ואת מקבלת איזשהו שירות מבית החולים, אבל מדובר בשירות ציבורי. המילדות הן לא, כאילו, המילדות הן לא הצוות ששכרת, הן לא נותנות השירות האישי שלנו, שלך, אבל כן, בית החולים מקבל כסף פר יולדת, נכון? מן הראוי, כמובן, שמקבל יחס טוב, הולם, מתחשב, וכאילו כמובן שיש את העניין הזה שבסוף, וכאילו כמובן, את בלידה, אז את מצפה ליחס לא רק הולם וסבבה, את מצפה ליחס טוב, ליחס מתחשב, ופה כאילו נכנסת המורכבות. אני אגיד שאני באמת רואה המון צוותים שמתייחסים ממש סבבה, גם באמת אני מסתובבת במלא בתי חולים, אני לא יכולה להגיד לכם אבל כן אני אגיד, שאם אתם מרגישים משהו שלא עובד, תמיד אפשר לבקש להחליף את המיילדת. פשוט, באמת, הכי בפשטות, ברגע שהיא יוצאת, חכו רגע, תלחצו על הכפתור של לקרוא לצוות, מי שנכנס תבקשו ממנו שאתם בדרך כלל זאת תהיה היא. כאילו, בדרך כלל זאת תהיה אישה? סליחה. פשוט תבקשו ממנה להחליף את המיילדת. למה? כי זה לא מסתדר, משהו בחיבור לא עובד, זה באמת בסדר, זה משהו שעושים אם צריך. סבבה? אני מירי אדולה.